יושבים, השמש יוקדת, ואתם צריכים לעודד. ילדי הגנים, שימו לב, אני סופר מ-10 עד 1 ואתם מתחילים. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, קדימה! חבר'ה, לעודד אותם, מחיאות כפיים, זה חשוב להם, הם מאוד מתרגשים. כל הפעם בוחר בפיים. כל ההורים המצלמים, אתם ממש חוסמים לאלף אנשים את התצפית עכשיו. תעשו טובה, תפנו את הבמה. אני, תפנה שם את השטח. לא לעמוד בבקשה, לא לעמוד. רק ילדי הגנים עומדים. כל הכבוד, כל הכבוד. שימו לב לסער עליהם, שימו לב לעבודה של סער עליהם. היא יודעת את העבודה שלה.